רבותינו אמרו, שישית קולות, ערב שמיטה זה שישית, זה זמן של קולות, רש"י אומר קולות של משיח, אני חושב אולי גם קולות של מלחמה, קולות, שביעית מלחמות, שמינית בן דוד בא. אנחנו ערב שמיטה היום. שמיטה הזאת אנחנו רואים בעולם הרבה קולות של מלחמה. יש לנו את אל-קאידה ויש דאעש ויש, היה לנו מלחמה בעזה, יש לנו איומים גם כן מהלאה של טרור בעולם. אנחנו רואים כל הזמן קולות, אולי גם קולות של מלחמה, כי המלחמה צריך להביא את המשיח. אנחנו רואים שמלחמות, יש צורך למלחמה בשביל משיח. למה בדיוק זה קשה להסביר, אבל אני, פעם הסברנו את זה, למה צריך מלחמה בכלל? ראייה שצריך מלחמה. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין דף צדיק ד', רצה הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיהו מלך משיח, ואת סנחריב גוג ומגוג. מי צריך את סנחריב? גוג ומגוג. יש לי משיח, מצוין. לא, צריך גם גוג ומגוג. רואים מכאן שגוג ומגוג זה חלק מהמשיח. אני רוצה להסביר איפה התחיל גוג ומגוג, לפי החופץ חיים. חופץ חיים אומר שבדיוק לפני 100 שנה, בתשעה באב, התחיל גוג ומגוג. בדיוק. מלחמת העולם הראשונה היה בתשעה באב, תרע"ד. ואנחנו נתנו סימן את הפסוק בתהילים, המביט לארץ ותרעד. הקדוש ברוך הוא, סור זה וולד אנד זה שייקט. מביט לארץ ותרעד. זה הסימן, תרע"ד, 14. ב-1914 למניינם, זה היה תשעה באב, התחיל מלחמת העולם הראשונה. וחובץ חיים אמר לפני... לא, כשזה, הוא אמר, זו המלחמה הראשונה. כן. ואחר כך הוא אמר, המלחמת העולם השנייה זה גוג ומגוג השני. אני בעיקר רוצה להסביר את החלק הרוחני. נכון שיש כאן חלק פוליטי חשוב מאוד גם כן. מלחמת העולם הראשונה הביאה את בלפור, ואחרי בלפור בא מנדט. ובגלל המנדט ובלפור ראינו כאן בארץ יותר חזק, ואחר כך באה המדינה בגלל מלחמת העולם השנייה. זה החלק הפוליטי. אני רוצה לדבר על החלק הרוחני קודם, שזה אף אחד לא שמעתי שדיבר על זה. לא זוכר לי מישהו שהסביר את החלק הרוחני, איך התורה עברה מהגלות לארץ ישראל דרך המלחמות. זה אני רוצה להסביר איך זה קרה. עיקר, אני אסביר ככה. היה קריזיס גדול ביהדות, השכלה. השכלה. השכלה, ליטרטור, השכלה. זאת אומרת, אחרי הרנסנס, היה משבר גדול של דת בעולם. רליג'יוס קריזיס היה בעולם, אחרי הרנסנס. השכלה. השכלה זה... רבולושן. לא רבולושן, השכלה זה knowledge, מה שלומדים, scientist, knowledge. אני לא יודע בדיוק איך את המילה המדויקת באנגלית, השכלה זה הכוונה לימודים, no more scientist. זה לא רק scientist, זה לא רק מדע, השכלה זה גם היה עם מדעי הרוח. פילוסופיה, פיימס, כל מיני דברים, השכלה. Like civilization, אבל זה לא בדיוק civilization. Civilization זה לא בדיוק השכלה. השכלה זה יותר החלק המחשבתי של האנושות. פה אני אסביר משהו שקשה לאנשים להאמין, אבל סיפר לי יהודי מרוקאי. אני רוצה שתבינו טוב את הדבר הזה. סיפר לי יהודי מרוקאי, ואני חושב שזה היה. אני תמיד טענתי, הגישה שלנו לגוי זה טעות. איך אנחנו דיברנו על הגוי?
הגוי זה כלום, זה שטויות, הוא אפס, זה נסיק. שייגץ, אתה יודע מה זה פירוש המילה שייגץ? אתה לא מכיר. שייגץ. דיסקסטינג. אנחנו קראנו לגוי דיסקסטינג. זה שמע למה, גם היה קל. It was easy to say so. היה קל. כי הגוי היה דרנק, שתה, והרביץ, היה קרוליטי לאשתו, לבנים, היה פרימיטיב נורא. אז היה קל מאוד. אני יהודי, אני סגור, והגוי הוא נאסינג. אין לי מה להתחשב איתו, לא, אין לי בכלל יצרה להיות גוי. מה אני אעשה? להיות שיקור כמוהו, להיות פרא אדם כמוהו, להיות פרימיטיב כמוהו. הגוי לא ידע לכתוב, הגוי לא ידע כלום. פתאום בא רנסנס, והגוי התחיל להיות חכם. הוא נהיה מלומד. זה שבר את את המחסום הלא נכון. הפך, סיפר לי יהודי מרוקאי, דבר שחשוב שנדע את זה. במרוקו, היהודים היו, כמובן, מול הערבי הם היו הרבה יותר חכמים והרבה יותר גדולים. אבל פתאום באו הצרפתים, אליאנז הצרפתים. הצרפת כבשה את צפון אפריקה, אתה יודע. צרפתים, פרנץ' גוברמנט, he was ruling over נורד אפריקה, כן? מרוקו, טוניס, אלג'יר. הצרפתים שלטו בצפון אפריקה. הילדים, היו שם הרבה מחלות. בעולם הפרימיטיבי, like אפריקה, יש המון, המון מחלות. גם במרוקו וגם בצפון אפריקה היה הרבה פרימיטיב, היה מחלות. באו הצרפתים, דוקטור, רופאים, והריפו אותם. פתאום הם מסתכלים על הרופאים כאילו הם היו סופרמנים. וזה עשה נזק עצום. בדרך כלל הם היו אפיקורסים, אתאיסטים, אפיקורסים, אנטי רליג'יוס. וזה עשה קריזיס גדול מאוד אצל היהודים הפשוטים. פתאום הם ראו שהגוי הוא לא טיפש, הגוי הוא חכם יותר מהם. אתה צריך אינג'ינר, אתה הולך לגוי. אתה צריך לויר, אתה הולך לגוי. אתה צריך רופא, דוקטור, אתה הולך לגוי. זה היה קריזיס גדול מאוד. מי פתר את הקריזיס? זה רב הרש. אתם יודעים. פתר את הפתרון. קיבלתי לאותו פתרון. To give an answer to this problem. לענות. זה פתרון, like Arab, a question, you have an answer. Reply. פתרון זה כוונה, זה, יש זה שני מובנים, גם תשובה לשאלה וגם תשובה לבעיה. To fix a problem, so, to fix a problem is also פתרון. זה לא רק to give an answer of... Resolve. איך אתה אומר? Resolve. יכול להיות, אני לא מכיר את המילה, resolve. האוויר שאמר, מודרנה, התורה יותר מודרנית. השכלה, we are more knowledge. הוא עצמו הלך לאוניברסיטה 10 חודשים. לא הלך ללמוד באוניברסיטה ממש. הוא רצה להבין את הראש האקדמי, איך המחשבה האקדמית, איך העולם המודרני חושב. הוא היה באוניברסיטה בסך הכל 10 חודשים, לא יותר. אבל זה היה מספיק לו בשביל ללמוד את הלך המחשבה, how the thing, the academy world. ואז הוא פתח, הוא עשה לנו טובה גדולה ליהדות, וזה הציבור לא יודע. הוא לימד אותנו, אני אסביר מה זה, הוא היה טרנסלייטר. מתרגם. מתרגם, ומה אני אגיד לך, לא מתרגם לשפות, אני לא מדבר בגלל שהוא משתמש בג'רמנית, אני לא יודע מה מתכוון. הוא תרגם לנו את התורה לשפה של המודרנה. היה חסר לנו תרגום, כמו שיש לך אונקלוס, שהיה צריך לדבר בארמית ליהודים שלא ידעו את העברית כמו שצריך, כי גם אונקלוס זה פירוש, זה לא רק תרגום, זה פירוש.
הוא היה צריך לתרגם את התורה, בניגוד, היה אחר שתרגם את התורה גם כן, אבל מנדלסון גם תרגם את התורה, אבל הוא היה לו כוונה אחרת לגמרי. הוא תרגם את זה לגרמנית, והוא תרגם את זה לגרמנית, הרב הרש. שניים תרגמו את התורה. הוא תרגם את זה וזה הביא רחמנא ליצלן לרפורמה. הוא תרגם את התורה וזה הביא להתחזקות התורה. הוא עשה לנו טובה גדולה, רב הרש. הוא תרגם את התורה לשפה שלנו. מה הכוונה השפה שלנו? הפוך. שניהם רצו לשנות את היהדות. זה רצה לשנות את היהדות עם התיאוריה שלו. מנדלסון היה לו שגיאות גדולות. הוא היה יהודי ראי שמיים, אבל לא הבין את היהדות. היה לו טעות. אני לא רוצה להיכנס כעת בתיאוריה של מנדלסון. אבל אני רוצה רק להראות לך, זה מעניין, שבאותה תקופה היה שני תרגומים. תרגום של מנדלסון זה היה נזק, שעל זה אמר החסם סופר, בתרגום של רמי של מנדלסון, אל תיגעו. קרא לו רב, לא קרא לו שייגץ, קרא לו רב. בתרגום של רמי של מנדלסון, אל תיגעו. בתרגום של הירש היה הציל את היהדות. זה לא קשור לאחדות, אני מדבר, זה היה, שניים תרגמו את התורה לגרמנית. כן. זה תרגם את התורה לגרמנית ועשה ביג דמג', וזה תרגם את התורה לגרמנית ועשה הלפ. מה ההבדל? ההבדל הוא ככה, עירת שמיים של הוורש, גם מנדלסון היה ירא שמיים, אבל לא היה לו את ההשקפה הנכונה של תורה. הוא חשב שעיקר התורה זה המצוות, והמחשבה זה כל אחד חושב לבד, זה אנושי. הוא לא ידע שהמחשבה הזאת צריך לחבור מהתורה. Outlook, the all outlook must be from the Torah, not from humanity. זה היה טעות שלו. הוא הפריד בין המעשים לבין המחשבה, ולכן זה הביא חורבן. מנדלסון הביא חורבן. הבנות שלו became covered for Christianity. הוא הביא חורבן. הוא היה בעצמו ירא שמיים, אבל הוא לא הבין את היהדות. זה היה לטעות שלו. הקומפוזיטור מנדלסון זה כנראה מהמשפחה שלו. הוא היה convert for Christianity. והרב הרש הציל את ההציל. למה? הרב הרש הסביר שהמחשבה היהודית זה צריך לבוא מהתורה, והוא נתן לנו, הוא אמר מודרני, המחשבה של התורה יותר מודרנית מהמודרנה. ובכך הוא הציל אותנו. וזה חשוב מאוד שנבין ככה. למה? אני אסביר ככה. המלחמה הביאה שנפגשנו East and West. במלחמת העולם הראשונה הגרמנים היו שותפים ליהודים, אם אתה יודע. היהודים שברחו במלחמה לא ברחו לרוסיה, ברחו לגרמניה. שם היה טוב, כיבדו אותם. הרבנים של המיליטר, היו הרבה רבנים בג'רמני מיליטר. הם נכנסו לפולניה, הם פגשו את הקהילה הפולנית, אז שני הצדדים הרוויחו אחד מהשני. עוד יותר הרווחנו כשבזמן המלחמה שרה שנירר ברחה לווינה. היהודים מגליציה, היה מלחמות בגליציה, יותר מדי הרבה מלחמות בגליציה, אז הם ברחו מהמלחמה, הלכו לווינה. ושם היא פגשה את החניך של שיטת הרב הירש, הרב דוקטור משה פלאש, והיא נהייתה תלמידה שלו, וזה היא אמרה עכשיו יכולה להציל את ה... יש לה מה לעשות בפולניה. אני צריך להסביר גם מה היה, היא כותבת ביומן, אם זה נוץ, כשאני מברכת צוחקים עליי החברות. When she blessed of the food, there was laughing on her. כל כך רחוק היה הבנות אז. הם למדו בית ספר של גוי, והראש שלהם היה של גוי. Okay. אז אני מדבר כאן על החלק הרוחני.
לא מדבר על החלק המדיני, הפוליטי, שזה היה חשוב, זה היה דרך בלפור, מנדט, ואחר כך המדינה. זה, אני לא מדבר על זה. אנגליה כבשה את ארץ ישראל, ובגלל זה הכל השתנה. זה הכל איך שהקדוש ברוך הוא סידר את החלק הפוליטי. זה גם יפה, מאוד מעניין, למה אנגליה? אתם זוכרים למה אנגליה? אני הסברתי לכם פעם מה החשיבות של אנגליה. אנגליה, רספקט זה בייבל. והמלך ג'ורג' החמישי כתב, אחרי בלפור דלגריישן, אמר, אנחנו חתכנו דף מהתנ"ך וחתמנו כשאנחנו עושים את זה למעשה. We took a page from the Bible, שכתוב בתנ"ך שארץ ישראל שייכת ליהודים, ואנחנו רק השארנו את זה. וגם אמרנו עוד סיבה, למה אנגליה כבשה, כי המלך האנגלי עובר ברית מילה. כל משפחת המלוכה של אנגליה עושים ברית מילה, בגלל שהם מאמינים שהם קשורים לדוד המלך. זה שיגעון שלהם, אבל זה פקט. הם מאמינים שהם שייכים לדוד המלך, זה דיסידנט של דוד המלך, ולכן הם עושים ברית מילה. אצל מועל יהודי. Very crazy, but this is a fact. אז זה החלק הפוליטי, זה אני לא נכנס. אני רוצה לחלק הרוחני. ידוע שמלחמת העולם הראשונה עשתה נזק גדול לדת. The world became more secular. הרבה חילוני יותר אחרי המלחמה. זה נכון, אבל היה כנראה צריך לשבור the primitive religious. אם אתה יודע מה זה היה הפרובוסלבי, the Proboslav religious is very very primitive. מאוד. הקתולי והבוסלבי היה מאוד מאוד פרימיטיבי. היה צריך לשבור את העניין של דת בעולם, אבל זה, בעוונותינו זה השפיע גם עלינו. אבל מצד שני, מה קרה? אנחנו, אני אסביר לך, דבר חשוב, אולי לא יעבור מה שאני אומר לך עכשיו, maybe they don't like it. היהדות שלנו היה שפה שטוב רק ליהודים. מה הפירוש ליהודים? ליהודים, איסט יו, תיקח את הספרי חסידות. אתה אדם מודרני, לא תבין אותם. זה לא מדבר אליך. זה היה טוב ליהודים, זה סגר אותנו מהעולם, היינו לבד, מיוחדים, למדנו קבלה קצת, לא ממש כל אחד למד קבלה, אבל הכוונה, הספרות הייתה מצטטת את המיסטיקה, את הקבלה, את היהדות. הפנימית לגמרי, לא היה לנו שום קשר לעולם. היום, את הדרשות של הגדולי עולם, קשה לנו להבין. כי הראש שלנו בנוי אחרת כבר. אנחנו, מי עשה את הגשר, את הברידג'? רב הרש. זה היה משהו, לכן אני קורא לו הטרנסלייטר. הוא תרגם את היהדות לשפה שאנחנו מבינים אותה היום. מי היה, מי שפיזר את זה בעולם? שרה שנירר. דרך גרל סקול, כי בישיבות, מה פתאום כל ה... אנחנו, יש לנו מספיק תורה, יש לנו חוכמה. את לאנשים לא היה כלום, אז דרך אנשים זה נכנס. זה דבר אחד. היה דבר שני, אגודת ישראל גם כן. כמה אגודת ישראל, זה יהודי גרמניה עשו אותה. וסטיו. שם התחילה popular language להסביר את התורה. כמו מעיינה של תורה, כל מיני דברים, את הדברים העמוקים של התורה, הם הצליחו לתרגם בצורה קלאסית, עממית יותר, שגם אדם מן הווסט התחיל להבין את זה. מה שעשו לנו את בעלי תשובה היום, אני לא יודע אם אתה יודע להעריך את מה שבעלי תשובה עשו לנו היום. למה חשוב הבעלי תשובה? בעלי תשובה עזרו לנו הרבה. הם ברידג' גם כן. בין ה-old language תורה, כמובן כמו שכל הפלפולים והדרשות, לבין לעשות את זה קלאסיק. זה מלחמת העולם הראשונה תרמה לנו. השפה הפכה להיות לאט לאט, זה לקח זמן, אבל
אני רואה שהלכו עם הדרך של אבירש. אבירש לימד אותנו ללכת, לקחת את התורה, לתרגם אותה לחיים. מזה הציל את היהדות. אנשים לא יודעים את זה. הם יגידו שאני מדבר שטויות אפילו. אולי אפילו יגידו שזה שטויות. למה? אני אגיד לך למה. אני כתבתי כמה ספרים. בספרים שלי הבאתי הרבה את אבירש. יום אחד הראיתי את זה לאחד, שהוא קיצוני, רב חשוב, קיצוני. שאלתי, למה אני מביא כל כך הרבה את אבירש? הוא לא אהב את זה. אז הבנתי שהוא לא יודע מה זה. הוא לא מבין את החיים. באמת, אני ראיתי אותו אחר כך בפוליטיקה, הוא לא מבין כלום. זה אסון. זה אני מספר לך, סיפור מפני 30-40 שנה, הוא לא הבין את הוא לא אהב את אבירש. אחר כך, כשהוא התחיל לעסוק בפוליטיקה, הוא עשה רק הרבה נזק. Much damage. You don't know, because צריך להכיר את החיים גם כן. זה, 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 זה מפריע להגיד את זה, אבל זה, זה כך, זה, אם אתה לא מתמצא בעולם, אם אתה לא, if you don't recognize the world also, you want to, אני אסביר ככה. זה מה שהציל הרבי, שהרבי שאמר ככה, מודרנה? זה תורה היא מור מודרן. זה השכלה? זה תורה היא מור. וזהו, עם התרגום שלו לגרמנית, הוא תרגם ליהודים הגרמנים המודרניים את התורה, וזה יחזיר אותם חזרה הביתה, לקדוש ברוך הוא. זה נתן לנו מלחמת העולם הראשונה, אף על פי שזה הביא המון נזק. אבל זה היה, כיוון שהיהדות הייתה, יהדות, אפשר לקרוא לזה גם פרימיטיבית. מה פירוש פרימיטיבית? כי הגויים היו פרימיטיביים, בווסט היה, אתה יודע, גם היום אתה יכול לראות קצת את ההבדל. בין איסט ובין ווסט, באירופה. התרבות המערבית הייתה הרבה יותר פתוחה, יותר, והתרבות הרוסית, הפולנית, היה מאוד מאוד פרימיטיב. זה השפיע גם על היהודי שנמצא בתוך הסביבה שלו. וכשבאו המשכילים, החכמים, זה עשה קריזיס, זה מה שסיפרתי לכם. כמו שבמרוקו זה עשה משבר גדול, וזה הבנתי אחר כך את כל הבעיה. זה היהודי המרוקאי סיפר לי את הידיעה הזאת, וזה היה בשבילי ידיעה חשובה מאוד להבין את כל הסיבה. אתה יודע מה שגאון מווילנה אומר, ואנחנו לא מאמינים שגאון מווילנה אמר את זה. כלומר, שרב שלא יודע, סיינטיסט, זה חילול השם. אנחנו מאמינים את זה. אם אני אגיד, אם אתה שמעת פעם את הסיפור הזה, שבדי שאתה לא מאמין, you don't believe, זאת מווילנה גאון said it. זה censor take it out, you don't believe it. רק but I believe that I saw the difference. בלי גרמניה היה לנו בצרות גדולות. אנחנו לא רוצים, we don't want to recognize this. But I tell you now, this is something that not everybody will be agree with me. But I learned the history and I want to know the history. I told you the history. The history, this is the background of the Second World War. אני מדבר כעת על מלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם הראשונה פתח בפנינו, גם הישיבות היו עד אז פרימיטיב. מה פירוש פרימיטיב? לא היה דרמטורי, לא היה פנימייה, היו אוכלים, באו אוכלים בבתים, היו, לא תמיד היה מה לאכול, זה לא, מאוד לא, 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 לא בריא ככה. זה לא היה מוסד מסודר. רחוק מאוד מהאוניברסיטה, אתה רואה כמה, אני גם היום רואה את הבניינים, the building of the university. Look, the apartment, the houses, the buildings. זה משפיע על בן אדם. בן אדם קטן, זה משפיע. אדם גדול, זה כל שטויות. אבל אדם קטן, דברים כאלה משפיעים עליו מאוד. הישיבות המודרניות התחיל אחר כך. ישיבת חכמי לובלין. בפולניה, בלובלין, היה ישיבה מודרנית. מה זה מודרנית? היה דרמטורי ואוכל, וגם למדו אותם, זה כבר היה אצל חסם ספר. חסם ספר, בישיבה שלו, היה גם שיעורים,
to give a speech or to give a speech. הוא הכין את הרבנים, ובאמת הרבנים שלו היו נחשבים רבנים חשובים. הוא הכין אותם, זה כבר היה, זה כבר לא, במזרח אירופה היה רב מאיר שפירא, אני חושב, הראשון שעשה את זה, הישיבה המודרנית, שכל תלמיד היה צריך לדבר. אחר כך הרבנים שלו היו חכמים גדולים וגם יודעים לדבר יפה. זה השפיע על, להשפיע על הציבור. אבל הכל בא, אני חושב, אחרי, זאת אומרת, לא, חס וספר היה מזמן, אבל העולם החדש בא אחרי המלחמה. נהיינו יותר מודרניים, כוונה יותר פתוחים, יותר לדבר. היה לנו דרשנים, המגיד. דרשה זה לא דבר חדש, אבל המגיד היה עולם היהודי הישן. הוא דיבר דברים שצריך להיות ירי שמיים, הוא דיבר על הגיהנום, הדברים חשובים מאוד היה. אבל כשבא המודרנה לעולם, זה לא היה מספיק חזק לעמוד נגד זה. למשל, סבא סלובודקה, הוא הקפיד מאוד שהבחורים ילבשו מודרני, בלי זקן אפילו, ילבשו מודרני, למה? בזה הוא הציל אותם. אנחנו מודרני. וכשהם באו לירושלים, ישיבת חברון, אז היה כאן שוק. זה היה שוק, לא הבינו את זה. עד שראו שהם צדיקים, בלי הזקן גם, ומודרניים גם, ובכל זאת הם צדיקים. זה מה שהיה בגרמניה. כשבא יהודי מפולניה לגרמניה, וראה היה יהודי בלי זקן, וכשהוא מתפלל בכוונה, מה הוא מתפלל בכוונה? הקיצוני שבדבר, אני אתן לך אולי את האקסטרים אקזמפל. יהודי בפולניה יצריך עוד בייזקלט. מישהו לעבודה שלו יצר בייזקלט. אף אחד לא נוסע עם אופניים. הוא קנה כמה בייזקלט כשיהיה מתנה לחברים שלו, שתיסו, אני לא יהיה לבד. Don't be ashamed because he goes with the bicycle. והרב ויינברג, נויח ויינברג, הרב יחיל ויינברג, כשנהיה בא מליטה לגרמניה להיות ראש ישיבה, הוא היה גאון ליטאי שבא להיות ראש ישיבה בגרמניה. מה הוא מספר? הוא מספר, תראה את המודרנה. Girls, in the time of Minche, took the bicycle soon to go to the synagogue, pray Minche. With the bicycle. הוא אמר, תראה, the different. זה אני משווה את זה. זה קצת אקסטרים, אני לא יודע אם אנחנו היינו רוצים בארץ ישראל ככה שהבנות ירוצו עם האופניים לבית הכנסת, אבל המנחה רגילר דיי, סתם. או, זה לייט, לקחו את האופניים, רצו לבית הכנסת. אז זה נתן לנו מלחמת העולם הראשונה, להבין קצת, אני חושב שכאן חל משהו. אם לא זה, לא היינו יכולים להחזיר היום את הבעלי תשובה. בעלי תשובה, אם אתה מדבר איתם בשפה, יש בעלי תשובה שצדיקים יכולים לבוא ללמוד את, את הספר ליקוטי מהר"ן ובזה מספיק להם. אבל זה לא לנגוויץ' של היום. אחרי שאתה דיברת איתם בשפה של היום, אתה יכול גם להסביר להם את ליקוטי מהר"ן. הספרים של פעם או בתניה, זה לא בשבילהם. This language is good was the old period, התקופה הקודמת. התקופה הזאת שהעולם היה מודרני היה צריך לראות כמו שרב הירש ראה. רב הירש ראה שהיהודי, זה לא מפריע לו שום דבר. היו להם, בגרמניה היו הרבה יהודים פרופסורים והכל, אבל ירי שמיים גדולים, רופאים גדולים, בנקאים גדולים, הכל. אני אספר לך סיפור לא יפה, זה סיפר לי יהודי מפולניה. הבן דוד שלו היה בגרמניה, והיה לו קזין בפולניה, אדווקט, לואר. הגיע שבס מינכם, טיילו ביחד, הוא אומר, בוא ניכנס לבית הכנסת. הוא אומר, אם אני אכנס לבית הכנסת, אף אחד לא ייקח אותי כעורך דין בפולניה. אתה יודע מי אומר, הדתיים לא ייקחו אותי. הם לא האמינו שעורך דין דתי יכול להיות עורך דין. הוא היה עורך דין פולני, הוא היה בגרמניה, לא אכפת לו להיכנס, הוא
הוא רגיל לזה שעורך דין הולך להתפלל. הוא בא, הוא טייל עם הבן דוד שלו בוורשה, אמר, בוא ניכנס לבית הכנסת, מינכי, הגיע הזמן שמינכי, אומר, אני לא יכול להיכנס, כי אז לא יקחו אותי לעבודה. יגידו שאני מתפלל. זה, אסור להתעלם מזה. I believe that not allowed to hide it. We must tell this the truth. מה שאני מספר לכם היום זה, people want love more to hide it. To wish it up. אני לא חושב שזה נכון, צריך להכיר את החסדים של הקדוש ברוך הוא, איך הוא הציל אותנו. ממה זה לא, זה כאן לסוף, זה קדוש ברוך הוא יסב אז. וזה, לכן חשוב ללמוד השיטה של הרב הירש. הרב הירש אמר, צריך להילחם עם האויב, עם הנשק שלו. חז"ל אמרו, ויגזול את החנית מיד המצרי, בניהו בן ידע, He stole the weapon from the enemy and he killed him with his weapon. זה ביטוי כזה שאומרים שצריך לדעת להשתמש לפעמים בנשק של האויב. זה מה שהוא עשה, וזה גם הרבי יוסף חיים זונפלד חיכה מאוד לתלמידים של הרב הירש. הוא אמר, איפה התלמידים של הרב הירש? כשהיה מנדט כאן, לא ידענו מה לעשות עם זה. But something too new for us. We don't know what to do. We don't know. לא ידענו מה לעשות עם זה, אבל תדעו. אז הציונים לקחו את זה. צעק הרב זונפלד, איפה התלמידים של הרב הירש, שהם ייקחו את זה בידיים, הם יודעים לקחת את זה. זה מלחמת העולם הראשונה. עכשיו, בא מלחמת העולם השנייה, זה אנחנו נתחיל קצת, הבנת את, יש לך שאלות? כן, אין לך שאלות? זה ההתחלה של גוג ומגוג. קיבלנו מנדט על ארץ ישראל, וקיבלנו, למעשה ככה, נשבר חומות הגטו. פעמיים נשבר חומות הגטו, פעם אחת על ידי נפוליאון, עם האנסיפציה, וזה עשה נזק גדול גם כן ליהודים. נפוליאון עשה את האנסיפציה, אם אתה יודע. בשביל זה אחר כך באה הציונות החילונית. כבר היה ליהודי, כבר היה במורה אדם רגיל. זה היה שבירת החומות. שבירת החומות הבריאה, זה נורם, but it was healthy to break the wall. שבירת, to break, לשבור, to break. לשבור את החומות. The wall. אה, חומות, כן, כן, כן. חומות. את החומות, לשבור. נפוליאון עשה שבירת החומות הגשמי עם האמנסיפציה. זה היה נזק גדול. אחר כך היה צריך לשבור חומות, גטו מחשבתי, זה עשה הרש. רבי שמעון רפאל הרש שבר את החומות האלה והביא אותנו לחיים יותר נורמליים של שיודע להתמודד עם החיים של היום, עם המודרנה, עם הכל, עם כל השינויים. למשל, אני אגיד לך אולי עוד תבין, עוד I give you another example, תבין. כשהייתי ילד, הייתי מכונית ברחוב, הייתי בטוח שהדרייבר, הנהג, אין כיפה. דעתי מה פתאום ייקח מכונית בידיים. מה זה מפריע לי לקחת מכונית בידיים? לא היה. אתה יודע מאיפה התחלנו לקחת להיות דרייברס? היהודים מאמריקה באו עם קר, אז התחלנו... הרבה דברים היהודים מאמריקה הביאו לנו. פחדנו מכל דבר. אני יכול לספר לך סיפור אישי, פרייבט סטורי. אני היה לי בייזיקל. דיברתי עם בן של איזה רב, אז הוא שאל את הבן שלו, What is the connection with this boy? It's not for you. זה היה בייזיקל. הייתי בחור ישיבה, כל תורה למדתי. שם היה לנו אופניים, שם היה כדורגל. אחר כך נהיו דתיים יותר, אז הפסיקו עם זה. אבל איך כל תורה הביאה את הבחורים? הצילה את הבחורים? הם היו גרמנים. אני באתי עם הבייזיקל לישיבה כל יום. בפוטבול, בצהריים שיחקנו פוטבול. היום? דבר כזה, זה... It's very strange. אני...
היה צריך להציל אותנו. זה הציל אותנו. כל תורה, השיטה הזאת הצילה הרבה. זה השיטה של הרב ירש. זה לא הפריע לה להיות בחור טוב, שמסמיד באלימות. שיחקנו בהפסקת צהריים בישיבה קטנה, זה לא הפריע. כשבאתי לאמריקה, היה לי קצת שוק. ניק זה בסמדרש, ואז הול אוף בסקטבול. כל תוגזר. זה היה לי כבר קצת, a little too much. אני לא רגיל לזה, אבל ממש. פה בסמדרש, ופה העולם של ספורט. כנראה זה היה גם לחוץ להציל את יהודי אמריקה ככה. עכשיו אפשר לוותר על זה, אבל זה לא פשוט כל כך. כי יש כאלה שנופלים, אני לא יודע. זה אני מסביר מה היה לדעתי, איך עבר ההיסטוריה מהחומה של איסט יורופ, שזה היה, תקרא היום, לך תתן לאדם רגיל, טניה, ליקוטי מהר"ן, תתן לו ערבי נחל, אפילו מהר"ל הוא לא יבין. צריך שפה חדשה שהם מבינים אותה. זה עשה, בזה אני רואה שהרב הירש עשה טובה גדולה מאוד, בזה שהוא תרגם. עכשיו יש כותבים הרבה יותר טובים. אני יכול גם להדיר לך דוגמה קצת. הספר שלי הראשון היה בן תורה וישיבה. אמא אשתי וגם אחד מהרבנים שלי אמר לא להדפיס. Not to print. Too low, למטה. לא, ואחר כך מכרתי מזה אלפים ואלפים. אז זה פופולר. זה טעות. צריך, זה גם כן טרנסליישן, זה טרנסליישן של מה שאנחנו למדנו בשפה של היום. כשאני בהתחלה, לא, אני הייתי קצת פיונר בכתיבה. כן. חלוץ. 50. אני מכרתי בהתחלה עשרות אלפים. Few 10,000 books I sold in the beginning. Because it was a new language. The same things, but a new language. בעברית, כמובן. זאת אומרת, הכוונה, השפה של היום. לקחתי את הדברים ששמעתי מהרבותיי וכתבתי את זה בשפה שלנו. ואני מכרתי אז עשרות אלפים. Maybe 300,000 books. משהו כזה, אני מכרתי, מכרו מהספרים שלי פעם. היום יש הרבה, עכשיו ברוך השם, הרבה יותר טובים ממני. אז אני כבר בצד, כבר מוכר קצת ספרים, אבל אז בהתחלה אני מכרתי איזה 300,000. רבע מיליון ספרים בטח מכרתי. למה? זה היה new language. אז אני לקחתי את זה מהרב הירש. אני לא לתלמיד של הרב הירש, אבל את הספרים שלו קראתי, וזה השפיע עליי מאוד. לתרגם. היום הבא לתשובה עושים את העבודה הזאת הרבה יותר טוב. אז הפסקתי לכתוב. כבר יש יותר טובים. אז אני כבר לא, מבחינה כלכלית זה לא כדאי לי. זאת אומרת, אקונומיקה, אני כבר לא יכול למכור את זה, אין לי כסף להדפיס. הפסקתי להדפיס, אבל אני כתבתי יותר מ-100 ספרים, ומכרתי, אני אומר לך, יותר מאיזה 300,000, או maybe a half million books, מכרו. למה? זה היה שפה חדשה. זה לא שפה חדשה, זה השפה של היום. מי לימד אותי את זה? זה הרב הירש. אני קראתי את הספרים של הרב הירש וזה השפיע עליי. אז אני רוצה לומר, זה היה מלחמת העולם הראשונה. בעיניי זה חשוב מאוד לדעת את זה. שהקדוש ברוך הוא תמיד מרוויח. מכל הצרות של עם ישראל הקדוש ברוך הוא מרוויח. בלי זה
אני לא יודע אם היהדות שלנו היום הייתה כמו שהיום. לספר לעולם שרב הירש הציל את העולם, הם לא יבינו מה שאתה מדבר. לא, באמריקה יהודים התחילו לכתוב, זה גם כן שיטה של רב הירש, אמריקה. יש באמריקה הרבה... הוא לא כתב באנגלית? הוא כתב בגרמנית. תרגמו את הספרים שלו לאנגלית אחר כך. לא, אמת ככה, לא החומר שהוא כתב, הסיסטמטיקה שלו, השיטה שהוא עשה, זה השפיע יותר בכל. הוא תרגם את התורה בשפה שצריך לשמוע אותה היום. אבל הרב? אני לא קראתי את הגרמנית, לא, יש בעברית. זה מספיק היה לי הספרים שלו בעברית. אני אתן לך דוגמה, אני כתבתי ספר הלכות סוכה. בפריפס, בהקדמה, הבאתי כל מיני דברים גם מרב הירש. מה זה סוכה? מה המצווה? אני שאלתי בעל תשובה אחד, שסיפרו לי שנתנו לו את הספר שלי במתנה. שאלתי אותו, קראת את הספר? אמר לי כן. ממה, what was your benefit? ממה היה לך? אני אומר, from the preface. מה הקדמה? שם דיברתי, הבאתי הרבה חתיכות מרב הירש. זה מה שהיה מעניין אותו. לא הלכות, ההשקפה. ההשקפה. זה היה הדבר שתפס אותו יותר מכל ההלכות שכתבתי. כי הלכות, זה כבר עבודה ללמוד. תראה, ספר הלכות, בדרך כלל אדם קורא על הלכה ספציפית שהוא צריך לדעת איזה, אם יש לו פרובלמה בסוכה, מסתכל בספר הלכה, לראות אם זה, איך לעשות את זה, איך לפתור את הבעיה. אבל ללמוד בשיטתיות, אתה צריך כבר להיות תלמיד חכם, אתה צריך להיות מישהו. הוא לא תלמיד חכם, הוא בעל תשובה. מה הוא כן קרא? את ההשקפה. אתה יודע? ומזה הוא נהנה. הוא אמר, זה הכי חשוב היה לו. וזה, אני חושב שכאן, אנחנו הגענו להבנה, לדעתי, זה ההסבר מה הקדוש ברוך הוא ברא לנו במלחמת, למה זה היה גוג ומגוג הראשון. זה לכאורה הרחיק אותנו מהתורה, לא, זה קירב אותנו לתורה. זה נתן לנו את הכלים להתמודד, לא מיד, עוד היה הרבה, כשאני הייתי ילד, המצב היה נורא. כל היוסט היה חוצה מהיהדות. איך כתב רופין, ארתור רופין, כתב, ארתור רופין לא היה ראש ישיבה, ולא היה משגיח בישיבה, ולא רבי. הוא כותב, היום היהדות, הוא כתב את זה, הספר שלו נתפס ב-40 או 39, מה הוא כותב שם? היהדות נמצאת בסכנה שלא היה כמוה, כולם בורחים מהיהדות. רן אבי פעם זה יודעי זה. מי הציל אותנו? דווקא זה מה שאני אומר. השיטה של רב הירש הצילה אותנו. היום אנחנו צוחקים על זה, חושבים שזה... לא... אני צוחק. כשהיה לי, הייתי ילד, לא היה ספרים לקרוא, רק ספרים של גויים, שתרגמו לעברית. היה הרב ליימן. דוקטור ליימן, הוא כתב ספרים יפים, קראנו את זה, זה היה הספרים של היהדות, ספרי שני ליימן. היום עושים צנזור על הספרים, עושים את זה עוד פעם, רבניו, זה לא מספיק טוב לנו. אנחנו לוקחים את הספרים של ליימן, משנים את זה קצת, make it more religious. אני צוחק על זה, זה היה ספרים שעל זה חיינו כפתור ילדים, רצינו לקרוא ספר נורמלי, לא ספר גוי. אני קראתי את, לא היה מה לקרוא, היה אנדרסן, היה כל מיני ספרים שטויות, ז'ול ורן, אנדרסן, זה מה שהיה, לא היה שום דבר, והיה ספרים שלא רק. וכשאנחנו נהנים היום יותר דתיים, אנחנו כבר, זה לא מספיק דתי בשבילנו, אז אנחנו כבר עושים סנזור על זה, וכותבים את זה מחדש, בלי כמה, כל מיני דברים שמפריע לנו היום.
אבל אסור לשכוח שדוקטור ליימן כתב לנו את הספרים. רבי, הוא היה רבי במיינס, אני חושב. הוא כתב ספרי ילדים, סיפורים חשובים, זה לימד אותנו. לא, זה היה ספרים בשביל education, לא סתם. זה תרם לנו. אבל אחר כך אנחנו נהיינו יותר דתיים כבר, והספרים שלו היה צריך לעבור צנזורה. טוב, זה הסיפור של מלחמת העולם הראשונה. בשיעור הבא, אם אתה רוצה, נתחיל עם מלחמת העולם השנייה. מה זה מלחמת העולם השנייה? זה היה גוג ומוגוג הראשון שהיה. מלחמת העולם הראשונה, גוג ומוגוג הראשון. זה הסביר לנו איך עברנו מתקופה של פעם לתקופה של היום. היה קצת עשה תרגום השיטה של רבי ישראל מסלנט, זה היה תרגום, אבל לא מספיק מודרני. השיטה של המוסר, סלבודקה, קלם, נוברדוק, כי זה היה טוב למי שבנשמה גבוהה, מי שכבר בפנים. מי שבפנים זה הרים אותו עוד יותר. שמעת על מוסר מובמנט, רבי ישראל מסלנט עשה תנועת המוסר. שמעתי, כן, הראש השיבה. דיבר על זה הרבה, כן. אז תדע לך, הוא עשה תנועת המוסר, זה גם היה, זה היה תרגום, אבל תרגום שהיה מתאים רק לאנשים גבוהים. לא, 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 לא לאנשים בחוץ, לא לרחוב, לא ל-layman people, לא להמון. האוויר שעשה מה שהתאים גם לאלה שבחוץ. תנועת המוסר גם היה דבר חשוב מאוד. לצערי הרב זה היום נפסק כמעט. כבר אנחנו כנראה זה היה צריך להעביר אותנו עד עכשיו. היום צריך משהו חדש, אני צריך עוד לחשוב מה צריך עכשיו. טוב, זה היה... עד מלחמת העולם השנייה דיברנו עכשיו. במלחמת העולם, אני מדבר על התקופה של מלחמת העולם השנייה, היה חילוניות מוחלטת. היה סכנה גדולה שלא יהיה יותר יהדות. מוחלטת. Complete bad. היה מוחלטת. לא היה... החברים שלי היו לא דתיים כבר. כולם לא היו דתיים. My youth ages היה very bad. סיפרתי לכם, כשאני נכנסתי לישיבה, שאל אותי חבר לכמה זמן באתי לישיבה, אמרתי לו עד הצבא, 3 years. סולו? 3 שנים? You want to learn ישיבה 3 years? זה לא היה. לא היה פופולר. טוב, זה אנחנו נדביר עליכם, אם אתה רוצה מחר לדבר על מלחמת העולם השנייה בלי נדר, אז אני אסביר לך מה זה נתן לנו. אתה לא תהיה. הנה, תבוא מחר. בלילה. אז טוב, אז לא, אז נשקש אחי עם אישה, אימא שלך. אני לא בטוח. אבל בסדר, כשאתה תגמור, אז אנחנו אולי נמשיך את המלחמת העולם השנייה. הבנת מה שדיברנו. הבנתי. זה עניין אותך. זה give you benefit to understand more the history. ענייני. ואני trust you to understand the history. טוב, אז כשתחזור נדבר על זה עוד פעם, על מלחמת העולם השנייה בינינו.